להרוס אותו. נייס. טורף. הם יכולים לעלות על החומה. אתה רוצה להרים אותי פה, ואם אתה רוצה תגוב זה יש פה. One enemy remaining. One under. Okay. Last enemy taken out. And by him to be. Okay, parim po ta khoma, parim khoma. Ani famous Enemy down. יש משהו דפק לי headshot מוגזם אבל. Air for help! Spike down B. One enemy remaining. Reloading. Why up? You should run. Spike down B. Your duty is not over! Man, like... One inside! אחד ירד אחד ירד אחד. שתיים ירדו, שתיים ירדו, שתיים ירדו. קרוב ימין. יש לך פלואו, יש לך פלואו. פלגת הספייק? מה זה קוראים? כן. ספייק פלנטד. אין בתוך הטיוב. Nice. Reina Porsche, Porsche right. Enemy, one enemy remaining. We tend to dust. Just no look at her. Had by Uka. Long. Here. You fought well. Here comes the fight!
rest. מת כבר. אני אעשה פלן בפנים כדי שלא יכול לנו רוקה ובק. מישהו מסתכל לונג? גובזי, הסתכל לונג. לא, אז אתה לא. איפה הוא מת? כנראה לונג. לא, אני... לא, יש עוד דרך הקיר. אחד מאחורינו. לא, heaven, heaven, heaven. יש בבאף שניים. עוד אחד באף. אחרונה הייתה heaven. נייף, מייל. Enemy removed. Good attempt. לא, הוא היה שם. הוא היה כאן, הוא התחקה כאן. אתה יודע, ביי.